שחב, זר עושה את התנועה למרכז, שחב יכול עכשיו אולי לבעוט לתוך השער, מנסה למצוא שם את זר, קאסר עם הרגל השמאלית, עושה כאן 4-0 לבן צבי, קריית אונו. עוד פעולה טובה מצד שמאל, שחב עם מסירה לאחור, קאסר ללא שמירה, צמד ליריק קאסר שנכנס כמחליף, 4-0 לבן צבי, קריית אונו, על הריאליה לחיפה. Better to last than done. Nothing at all. Nothing at all. 2015.